חברים, כאן אני בסרטון של פורטנייט, והיום אנחנו נעשה סרטון מטורף על האיבנט, והיום אנחנו נשחק, נראה את האיבנט. אל תשכחו לתת לי לסרטון, להירשם לערוץ וצפייה מהנה. אני אעדכן אתכם מתי שיתחיל האיבנט. אנחנו מתחילים בעוד 5, 4, 3, 2, 1. חברים, התחלנו את האיבנט, התחלנו. וואו. הלו חברים, מה קורה כאן? מי זה? אמא, מה זה? הקממיה! אנחנו הורגים אותה. מה זה? זה נחש? מה זה חברים? זה על כל השחקנים. הנה עוד מעט יגיע סופרמן ויציל את כולם. אוקיי חברים, התחלנו. חברים, כולנו נגד המכשף הענקי הזה, אין לי מושג מי זה, זה הנחש. אי אפשר לנצח את החיה המטורפת הזאת. הוא עושה הקמע, הוא עושה הכל. אין לי נשקים, שיט, אין לי נשקים חברים. חברים, מה אתה מת אחד ואותו לעשות נשקים? יצליחו להביס אותו. זה לא בוס מטורף, כאילו אפשר להביס אותו. זה לא כמו דוקטור דום. דוקטור דום, וואי, זה היה קשה רצח. איך הוא תחזק מדוקטור דום? הנה, ממשיכים את הקומיקס. הנה, עכשיו היא תבוא והיא תעזור לנו. בטח. כן, הנה, היא עוזרת לנו. אני מתתי גם. חזרתי גם. הוא עושה הקמע בצורה פסיכית. וואו. חברים, כל המפה עליו. מתו כבר איזה 23 איש. חברים, זה קצת מצחיק, אבל אין לי נשקים. מה זה? עוד קומנט משהו. הנה, עכשיו הוא גם בא לעזור לנו. הנה, הוא יורה עליו. אוקיי, חברים. כן. רק הגיבורי העל מצליחים אליו. בטח חייבים להרביץ לו בעין.
הנה, עוד קומנט, משהו. הנה, עכשיו היא בטח כבר תצליח לפרק אותו. עוד שנייה משמידים אותו. איפה סופרמן שיעזור לנו? אני סופרמן. אוקיי, הוא הלך, הוא ברח. הלאה, הוא עוד מעט בטח יגיע ויעלה לו חיים. שיט! אוי לא, אמרתי לכם, החיים חזרו לו. אוי שיט. חברים, תגידו לי אם אתם באיבנט, זה פשוט יעלה ביום אחר. חברים, יש לו 3 זרעות. אנחנו פשוט צריכים להרביץ לו בעיניים. מה זה? הלך עלינו, חברים. שיט, חברים, לא. יש! סופרמן! הלאה, חבר שלי. עוד פעם. חזק. ג'י. יש! אני לא מבין איך הוא עשה את זה. הנה, זה עוד שנייה. זהו חברים, נגמר האיבנט. עכשיו חייבים לנצח את המשחק הזה בטח כדי להשיג דברים. איבנט קצת קצר. אוקיי חברים. זה עדיין לא נותן להרוג אנשים. הנה, עכשיו אני חושב שזה נותן. כן, הנה, מתי שיש אור אז... הנה. בואו נסדר את הלוט. לא חשבתי שאנחנו ככה נגמור את זה. אוקיי חברים, זה המשחק אני חושב האחרון שלנו בעונה. אבל אל תדאגו, בעונה הבאה אנחנו נעלה לכם הרבה תוכן. אנשים יצאו. אנשים יצאו. אם אנחנו מנצחים זה איבנט מטורף. נכון. אבל איזה מטורף זה היה פתאום שסופר משום מקום הגיע. אוקיי חברים. מת? כן, יש שם ממש להרוג את האנשים. נו מה זה? למה אני לא מצליח להרוג? חבר'ה, תכתבו לי בתגובות למה אני לא מצליח להרוג. אולי זה... כן, אבל תכתבו לי בתגובות, כי לאולי לאיבנט הבא, כדי שאני אדע. אוקיי חברים, אני אתקן אתכם מתי שאנחנו נגיע לטופ 10. חברים, זה לקח לי כמה דקות, אבל
אף אחד לא מת, אז אני אראה לכם בקצרה, כי אין לי על מה... זה... אם אני אראה שיתחילו אנשים למות, אני אעצור ואני... אראה לכם בטופ 20. הכל עובד כרגיל. הנה, אחד מת. אל תצא, אולי אפשר לקבל כאן סקינים. שומעים אתכם. אוקיי חברים, אני חושב שזה איבנט ארוך, כאילו, אבל תכתבו לי בתגובות אם זה איבנט כיף או לא כיף. כן, כי יש אנשים ספציפיים שאפשר לפגוע בהם.